אנחנו השרלטנים, ואנחנו הגנבים, ואנחנו מוצצי הדמים, ואנחנו, ואנחנו, ואנחנו. בסדר, אנחנו רגילים לזה, כולנו מכירים את השטויות שלהם, את הגימיקים האלה. את כל הדמגוגיה הזולה שלהם, אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת את גודל האחריות עכשיו. אני לא מתעסק איתם כי הם לא מעניינים אותי. אני מספר לכם עליהם רק שתבינו מי עומד, איזה עריות, איזה נמרים עומדים לפתחנו ורוצים לנשוך אותנו. שכל אחד ידע. עכשיו הקדוש ברוך הוא זה השם צלחה ליד מיניך. בוא נראה כמה אתה עושה למעני. בוא נראה כמה אתה עושה למען התורה שלי. בוא נראה כמה אכפת לך ממני. אני אומר לכם את האמת, אני בימים האלה לא רגוע בכלל, אני בטן שלי מתהפכת. אני כל כך כואב. אני הולך ברחוב, אני מדבר עם השם, אני אומר, ריבונו של עולם, זה שלי, זה תורה שלי, זה תורה שלך. תעשה סייעתא דשמיא. תעשה, תעשה למען שמך, תעשה למען תורתך, תעשה למען קדושתך, תעשה, תרחם עלינו. אי אפשר לראות את זה יותר, אי אפשר לראות את דמעת העשוקים ואין לכם, להם מנחם, ליבי, ליבי על חלליהם. מסכנים, כמה אנשים סובלים בחרפת רעב, כמה אנשים בצער, כמה שטויות שמכניסים חוקים, חוקי יסוד נגד תורה ונגד כל דבר שבקדושה. ממש מזעזע. כל אחד ואחד מאיתנו ידע את גודל החובה שלו בשעה הזאת. חובה שהיא כולה זכות.